אנחנו גאים במדינה היהודית. אנחנו גאים במורשת שלנו. אנחנו גאים גם בכל מה שהספקנו לעשות כאן בארבע השנים האחרונות. אנחנו גאים שגייסנו את העולם להטלת סנקציות נגד איראן. בנינו גדר ביטחון שבלמה את גל המסתננים מגבול מצרים. אנחנו גאים שהבאנו לצמיחה כלכלית מהגבוהות בעולם. הבאנו להפחתה דרמטית במחירי הסלולר. הענקנו חינוך חינם לילדים מגיל 3. אנחנו גאים שיצרנו 350 אלף מקומות עבודה. הזנקנו את מספר המועסקים בפריפריה והורדנו את האבטלה. השקענו מיליארדים בכבישים ורכבות. אנחנו גאים בשילוב הכוחות בין הליכוד לבין ישראל ביתנו. אנחנו גאים בכל מה שעשינו וביחד נמשיך לחזק את ישראל. אנחנו גאים באחדותנו. אנחנו גאים בעוצמתנו.